Thank you very much. I am really greatly honored to be here with you. פגישה כזאת לא נערכת בכל יום. שגריר האמירויות בישראל, מוחמד אל-חאג'ה, ביקר היום במעונו בירושלים של מרן שלום כהן, נשיא מועצת חכמי התורה של תנועת ש"ס. הפגישה הזאת מתקיימת בתקופה רגישה במיוחד, אחרי סבב הלחימה בעזה ואחרי התסיסה בהר הבית שהובילה אליה, והנושא הנפיץ עלה בשיחה בין השניים. سيدي مثل ما قلتم هذا جنون جنون اللي صاير ونحتاج لحكمتكم ونحتاج لضم الجهود במהלך השיחה, המנהיגה הרוחני של ש"ס מוודא שהשגריר אל-חאג'ה מבין את עמדתו ההלכתית, האוסרת בתכלית האיסור עליית יהודים להר. אילו שהנושא הזה של הר הבית זה לא לנו, אנחנו אסורים לעלות שם. הערבים הם השולטים שם. ברוך השם. In accordance to the rabbi's approach, Jews are forbidden to visit להר הבית. בהמשך סיפר שגריר האמירויות לרב באנגלית ובערבית על התרשמותו החיובית מישראל. You know, when I first arrived here, I am still in shock seeing life, seeing people, seeing warm people, good heart. ما توقعت اشوف مسجد في مكان في وسط في قلب تل אביב. Unfortunately, some TV channels, some people from Al Jazeera or from Muslim Brotherhood is trying to show in our part of the world. אחד מרגעי השיא של הפגישה היה כאשר השניים החליפו מתנות והאורח מהאמירויות אף ביקש לקבל את ברכתו של הרב. אנחנו هنا لاحظ منكم مباركه. We need, I'm here to get his blessing on my mission. Wow. God will help you that you will be succeeded to have peace in among all of us. הרב היה חשוב לו להעביר מסר של פיוס ושל אחווה לערביי ישראל, המיעוט הערבי כאן. הוא הסכים לדעתו של השגריר, שהשגריר ציין שאנחנו צריכים להשתמש בהסכמי השלום כקטר שמוביל רכבת של שלום בכל מדינות האזור. במהלך הפגישה קיבל מנהיגה רוחני של ש"ס הזמנה לאיחוד האמירויות. The first name of the rabbi is Shalom. Shalom in Israel meaning peace. So it's extending. לצד הייחודיות של המפגש ומסרי השלום, לא בטוח שהעלאת הסוגיה של עליית היהודים להר הבית מצידו של הרב שלום כהן תתקבל בהבנה בכמה חוגים בישראל בתקופה רגישה כזאת. וואו, וואו, וואו. תודה. ברוך השם.